רמבו. אתה צודק, היום זה היום. מאמי, איפה השנורגל שלי? החלטתי לצאת למסע קטן. לפגוש אנשים שעדיין לא עברו בנק. להבין מה עוצר אותם. הרי בכל הארץ אנשים מתעוררים, לא מוכנים להיות פריירים יותר. ואיכשהו מול הבנק שלהם, הם נכנעים מראש. בעיה. אנשים צריכים לזכור את זה. רמבו, שמור על אמא. רמבו, בוא. הצטרפו אליי למסע מדן ועד אלת. אם גם לכם יש רעיון לסטיקר שיגרום לאנשים להתעורר ולעבור, התקשרו אליי ונתחיל להפיץ את הבשורה. רמבו.